וואו, הוא באמת היה מנהיג מחובר. מה, למנחם בגין היה פייסבוק? תגיד, כמה חברים נראה לך היו לו? לא לפייסבוק, מחובר לעם, פעל למען החלשים, שיקם שכונות, דגל בצדק חברתי. אז הוא מהחבר'ה של דפני ליף. מי המציא אותך, תגיד לי? הנה, פה רואים את בגין כמפקד האצ"ל. אצל מי? מה? אצל מי הוא היה מפקד? יסעתם, אצ"ל, ארגון צבאי לאומי. ארגון הצבאים הלאומי? לא, אצ"ל, ארגון שלחם בבריטים למען הקמת מדינת ישראל. הנה תראה, בתחילת דרכו, בגין היה נציב בית"ר בפולין. עכשיו יש לנו 2 נציגים בפולין, ברוכיאן ומליקסון. יאללה בית"ר, יאללה. לא נציג. נציב. מה אתה רוצה שנציב? אוי אלוהים. הנה, ביוני 81, בגין הפציץ את הכור בעיראק. הוא לא פחד מקרינה? לא, הוא בא מוכן, הייתה לו מסכה מיוחדת שהגנה עליו. ומה, ראש הממשלה אישר לו להפציץ ככה חופשי? אחי, מה נסגר איתך? הוא היה ראש הממשלה, הוא זה שיזם את המבצע. 2 קודם הוא עושה היסטוריה וחתם על הסכם שלום עם מצרים. את זה דווקא ידעתי. וואלה? כן, אבא שלי סיפר איך הוא התרגש כשבגין וסדאם לחצו ידיים. סאדאת. מה? סאדאת, לא סדאם. נו, מה ההבדל? אתה ידעת שבגין הקים את הליכוד? לא ביבי? אתה ידעת שבגין סיפח את רמת הגולן? לא ליברמן? ידעת שבגין העביר את חוק תיכון חינם? מה, זה עלה פעם כסף? הנה, כאן חיים יבין מבשר על המהפך. מהפך? זה לא של אורנה דץ.